I'm just counting down. Ya que le pulgué. Lulio. Shining. Correcto. Con mi atiejo de así con mi atiejo de la chica de la en el minuto tipo de la machema y yo filando ¿qué es lo que se dijo? לא מעניין, חתן עם יותר מעניין, נכון בוז'י? נכון חתולים עם בני אדם יותר מבני אדם, אין דבר כזה פשוט אתם כאלה אמינים שבאחים אני יכולה לפתוח בני אדם זאת בעיה בשבילי לפתוח בהם אבל מה לעשות? להיות חיים בתוך יש כאלה שצריך לפתוח בהם אבל אני לא יודעת, לא מכירה לו יורד גשם אני רואה שבכרמל זה אסיאני היא בשיא הגשם הגענו הביתה אני לא רואה גשם רק שומעת אותו אני שומעת סיפורים, אבל איפה הם? אתם שומעים? גיגית, אחי גיגית תגיע לשם Muy bien.